יגיע איזה רגע שבו תצטרכי לפגוש את הכירורג. את תצטרכי לשאול אותו את השאלות הפרטיות, אפרופו הניתוח שלך. ובכל זאת, יש כמה דברים כלליים שחשבנו שכדאי שתדעי. אז אנחנו נדבר עם דוקטור דפנה ברסוק על המקרו, את המיקרו, את איזה שאלות כדאי שאת תשאלי, תמצאי באתר שלנו. דוקטור דפנה ברסוק, בבקשה. בדרך כלל אני הרופאה הראשונה שפוגשת מטופלת אחרי שהיא קיבלה אבחון של סרטן שד. הסערה גדולה ברגע שיש אבחון, תחושה של כאוס, כן? מה שאני עושה בעצם בפגישה הראשונה, אני קוראת לזה איסוף קודם כל. אני גם באופן מעשי אוספת את כל המידע הרפואי שהתקבל, ממצא הדמיה, ממוגרפיה, אולטרסאונד, נמרוצה MRI, תוצאות הביופסיה, בדרך כלל יש לנו מהביופסיה כבר הרבה מידע לגבי המאפיינים של הגידול. ואז בעצם יש לי את כל המידע, אני יודעת מה תוכנית הטיפול או מה השלמת הבירור שנדרשת, ואז אני בעצם מתווכת את זה לאישה בשפה שהיא תוכל להבין, ובדרך כלל גם המלווים שמגיעים איתה. אני חושבת שברגע שמבינים את הממצאים בשפה שהיא יכולה להיות מובנת, ומבינים את תוכנית הטיפול, ויוצאים לדרך עם התחלת טיפול, זה מאוד מקל. זה מאוד מקל ומאוד מארגן את המחשבות, ובדרך כלל אני יכולה גם לתת הרבה מאוד תקווה לגבי סיכויי ההחלמה הטובים, כי יש לנו היום על פי רוב טיפול מאוד יעיל ומאוד טוב ברוב המקרים, ואנחנו יוצאים לדרך. אני בעצם עושה את האינטגרציה של מה שיש בבדיקה הקלינית, מה שיש בממצאי הדמיה, ממוגרפיה, אולטרסאונד, MRI, עוברת על הדמיות בעצמי בפגישת הייעוץ, עוברת עליהם פעם שנייה בישיבת הצוות הרב מקצועי, ויודעת בעצם מאיפה לאיפה נמשך הגידול, ואני יודעת גם איך לתחום אותו לניתוח. זאת אומרת, יש גידולים שהם נמושים, והממצא המישושי הוא הממצא שאנחנו נרצה להוציא בניתוח. אלה המקרים הפשוטים. 90% מהמקרים נעזר בעצם בסימונים שיעשו במכון הממוגרפיה לפני הניתוח. זאת אומרת, הרבה פעמים נשים שואלות אותי, יכול להיות שאני אכנס לניתוח משמר שד ויצא בלי שד? אני אומרת, לא. אנחנו את הכל מתכננים מראש היום, יש לנו המון מידע לפני, ועם תכנון נכון וסימונים נכונים ותאום שוב נכון מול הרדיולוגית שרואה את הדמיות ומסמנת, אנחנו יודעים בדיוק למה אנחנו נכנסים. ניתוח חוזר בגלל שבניתוח הראשון קיבלנו שוליים מעורבים או שהשוליים של הסרת הגידול לא היו נקיים, זו לא פשלה. אנחנו יודעים לפי הספרות הרפואית שזה קורה בסדר גודל עד 20% מהמקרים. לפעמים הפתולוגיה, הבדיקה המיקרוסקופית רואה יותר ממה שהדמיה יכולה לראות. זה אחוז קטן אמנם של מקרים, אבל זה יכול לקרות ואין לנו דרך למנוע את זה. וסיבה שנייה, לפעמים גם עם תכנון נכון וסימון נכון, לא תמיד טכנית אפשר להגיע לכל הדברים האלה. אני אומרת שוב, זה קורה באחוז מאוד קטן מהמקרים. מבחינתי פחות מ10% מהמקרים זה קביל. אנחנו יודעים שסרטן שד על פי רוב, שוב אני מדבר 90-95%, הוא לא ישלח גרורות אלא מרוחקות, אלא בשלב ראשון אם הוא יוצא מהשד, הוא יוצא לבלוטות הלימפה האזוריות, שנן פירוב בלוטות הלימפה בבית השחי. עכשיו, בלוטות הלימפה בבית השחי הם בעצם כמו עץ עם ענפים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאם הבלוטה בגזע הראשי הראשונה, שהיא בלוטת הזקיף, באמת השומר היא נקייה, אנחנו יודעים שרוב הסיכויים שגם הבלוטות אחריה, בענפים אחריה, תהיינה נקיות. איך אנחנו מזהים את בלוטת הזקיף? על ידי מיפוי. היום שוב, ברוב המטופלות, אלא אם כן אנחנו יודעים שמראש הבלוטות נגועות ואנחנו צריכים לדגום יותר מהרמה הראשונה של הבלוטות זקיף, אנחנו נתחיל ממיפוי בלוטת זקיף, נוציא קודם את בלוטות הזקיף שנצבעו לבדיקה פתולוגית, ואם אין תקינות אנחנו יכולים לחסוך לאישה הוצאה של בלוטות נוספות. עד תחילת שנות ה-80, 90 אפילו של המאה הקודמת, היה ניתוח אחד לסרטן שד, לא משנה באיזה גודל, באיזה שלב, עברה כריתה רדיקלית, כולל השרירים מאחורי השד, כולל הבלוטות עד רמה 3, ולמעשה
לפחות 70% מהנשים יכולות היום לעבור ניתוח משמר שד עם קרינה ולהימנע ממסטקטומי. יש לנו היום ספקטרום שלם של ניתוחים שנקראים אונקופלסטיקה. זאת אומרת, אנחנו הולכים לעשות כריתה של אפילו 30% ברקמת השד, בשד מספיק גדול, ולעצב את השד מחדש בטכניקות פלסטיות, וכן לאפשר שימור שד. זה לא כל מקרה צריך פלסטיקאי בניתוח, לא, אבל יש מקרים שעל ידי טכניקות אונקופלסטיות אנחנו הולכים להרוויח שימור שד, שבעבר היינו הולכים למסטקטומי. אלו צוותים די קבועים. אי אפשר לנתח עם שותף או שותפה אקראיים בניתוחים האלה. זה דורש שפה משותפת, גם ברמה המקצועית וגם ברמה האישית. אני אומרת, זה כמו ריקוד טנגו, זה, אם מתחילים לדרוך אחד לשני על הרגליים, זה לא טוב. אז אני אומרת, גם בשחזורי שד, היום רוב אנשים שיגיעו לניתוח של קריטה מלאה של מסטקטומי, תוכלנה לעבור שחזור מיידי בניתוח ראשון. יש טרנד כזה עכשיו חדש. זה חזק בארצות הברית, יש לזה אפילו שם, משהו כמו Go Flat, לא זוכר. יש לזה... Flat Revolution. אבל בהנחה שאנחנו אפשרנו את שתי אפשרויות, במצב הרפואי מאפשר את זה, יש נשים שבוחרות לא לעבור שחזור מכל מיני טעמים. בסדר? הם לא רוצות להתמודד עם שתלים למשל, או עם סיבוכים פוטנציאליים. ומתוך הבנה שהן חושבות שהן תוכלו... תוכלנה להרגיש שלמות גם בלי שחזור השד. ופה זה נורא טריקי. נורא טריקי כי נורא קשה לנבא את זה. זאת אומרת, גם אני עם כל הניסיון שאני יושבת מטופלת, אני אומרת, תשמעי, אני לא רוצה שחזור, אני אהיה בסדר, אני לא רוצה סיליקון בגוף שלי, כל מיני אמירות כאלה שהן יכולות להיות מאוד מאוד לגיטימי, אבל להבין מה המשמעות אצל אישה, וזה בכל גיל, זה לא אני אגיד אישה צעירה, זה נכון לכל גיל, באמת מה תהיה איכות חייה, איך זה ישפיע על דימוי הגוף שלה, על הנשיות שלה, להישאר לטווח ארוך בלי שחזור, זה קשה מאוד לנבא את זה. אז יש לי מטופלות ש... כן, שכנעתי אותם לעבור שחזור, ומודות לי עד היום שהם לא נשארו בלי שחזור, ויש מטופלות שבחרו לא לעבור שחזור, והם באמת בסדר. אז אני רואה את כל הספקטרום, כן, לאורך הזמן.